האם הכתובת נמצאת על הקיר, או שניתן לשנות את הגורל? על כך בכתבה הבאה. גברים המכים את בנות זוגם נמנים על כל שכבות האוכלוסייה, משכילים ומשכילים פחות, גברים מכל העדות והדתות. בכתבה נביא גורלן של שתי נשים שנפגעו על ידי בני זוגן. רוננה סושרד ז"ל, שנרצחה על ידי בן זוגה בעיריית רובה והותירה 2 ילדים יתומים. טל רבינוביץ' נמלטה בעוד מועד עם 3 ילדיה הקטנים למקלט לנשים מוכות. ידעתי שלא משנה לאן אני אגיע ולא משנה על איזו דלת אני אדפוק באמצע הלילה אם אני אתקע בדרך, ברגע שאני אעמוד מול דלת בישראל עם 3 ילדים קטנים ואני אבקש עזרה, אני אקבל אותה. ועם הידיעה הזאת ועם התחושה הזאת לא הייתה לי בעיה לצאת אל הבלתי נודע. רוננה לא הבינה את חומרת מצבה ולכן לא נמלטה בעוד מועד. רוננה בחורה מאוד מאוד מיוחדת. היו לה חיים לא קלים. היא ננטשה על ידי אבא שלה, ואמא שלה לא הצליחה לטפל בה לבד. והיא נלקחה ממנה על ידי רשויות הרווחה לבית יתומים, משם למשפחה אומנת, לפנימייה. והיו לה חיים מאוד מאוד קשים. ודווקא מתוך החוסר הסיכוי לכאורה הזה, היא הצליחה, התחתנו, נולדו לנו 2 ילדים מקסימים. היא הקימה חברה לייעוץ ארגוני והדרכה ביחסי אנוש, שמרבית האירוניה עסקה הרבה בתחום של הדרכת נשים מוכות, תחום של אלימות במשפחה, חברה שהצליחה יפה מאוד. אבל בסופו של דבר, אחרי שאנחנו נפרדנו, היא התחברה עם אדם מאוד נחות משולי החברה, שפיתח אליה יחס אובססיבי, וכשביקשה לסיים את הקשר ולעזוב אותו, אז הוא התחיל לנקוט נגדה אלימות מאוד מאוד קשה, שהלכה והידרדרה, עד שיום אחד הוא רצח אותה והתאבד. למעשה בשנה וחצי האחרונות, הרוצח גר איתה ועם הילדים בבית, היה גר אצלה. ודווקא אליהם הוא היה נחמד, זה הייתה כנראה אחת הדרכים שלו להתחבר אליה. כך שמבחינתם הרצח וההתאבדות זה במובן מסוים אובדן כפול. איך אפשר להבין את זה שהיא חיה עם הפושע הזה, למרות שהיא הייתה מודעת לאלימות כלפי נשים, הייתה מודעת למה שקורה, איך אפשר להסביר את זה? היא בעצם חיפשה שלוות נפש. עכשיו, מי יכול לתת שלוות נפש? אדם שהוא תלותי, את לא בטוחה שהוא יעזוב. זה מעניק לה באיזשהו אופן מוזר, איזושהי שלווה. הוא לא יעזוב. היא חוותה כל כך הרבה עזיבות בילדות שלה, כשנחשפה לאלימות הנוראה הזאת, יצא איזשהו מנגנון אחר. היא ראתה בו מין פרויקט טיפולי כזה. אדם מסוגל להשתנות, זה היה מין מוטו כזה שלה, הוא ישתנה, היא תשנה אותו. הפעם הראשונה זה שוק, זה הלם. אני לא הבנתי מאיפה זה בא ולמה זה הגיע לי. לצערי הרב עשיתי טעות שחזרה על עצמה לאחר מכן פעמים רבות, והטעות היא שלקחתי אחריות והאשמתי את עצמי במה שקרה. הרגעים של הבריחה מהבית הם רגעים על סף ההזויים. הייתה לי תחושה שאני עושה דבר נכון סוף סוף. מצד שני, הייתה לי תחושה שאני עושה משהו מאוד קיצוני. אני עוזבת מקום עבודה עם קביעות בלי לומר מילה. עוזבת את הבית שלי, את החפצים שלי, את הרכוש שלי. אני רק לוקחת את 3 הילדים, שזה הכל, ואני יוצאת אל הבלתי נודע. הרי לא ידעתי אפילו לאן אני אגיע בארץ. אני לא ידעתי לאיזה מקלט מפנים אותי. ירד גשם, היה חורף, כמו בסרטים. ונזכרתי בג'וליה רוברטס בסרט לישון עם האויב, וזהו, שם אני הייתי, אני ג'וליה רוברטס, אני עכשיו שחקנית ראשית בסרט. זה היה... זה דווקא מקל במידה מסוימת. זהו, זה היה מנגנון... הגנה, זה היה מנגנון הכחשה. הסתכלתי על עצמי מהצד, עושה את הדברים המטורפים האלה, שבחיים שלי לא חשבתי שאני אגיע. למקלט הזה הגעתי לאחר 4.5 שנים של מערכת יחסים, רוויית אלימות והשפלות. ופה, אם יורשה לי,
הרבה מאוד פעמים שואלים אותי, איך בחורה אינטליגנטית כמוך לא קמה והלכה, 3 ילדים, תואר שני, מה חשבת לעצמך, איפה את חיה, למה לא קמת והכנסת לו מחבת בראש? נשים מוכות לא קמות והולכות מכיוון שהן באמת מאמינות שהן יכולות לשנות את המצב שבו הן נמצאות. וכל עוד אהבתי אותו, כל עוד הייתה בי תקווה שהמצב ישתנה, וכל עוד אני חשבתי שאני זאת ששולטת במצב, כאישה בונה ואישה הורסת, אז נשארתי שם, וזה לא משנה שוב פעם אם זה מכה, אם זה יריקה, אם זה כללה. זה לא דבר אחד, זה מכלול של דברים. בוא נגיד שקודם כל המילה כישלון לא הייתה בלקסיקון האישי שלי, ואני לא נכשלת במערכת היחסים הזאת, ואני בכלל לא נכשלת בשום דבר שאני עושה, וגם אם קצת קשה, וגם אם זה לא בדיוק הולך כמו שאני ציפיתי, וכמו שאני מקווה שכך, אני שם ואני אתקן. ואני אצליח ואני אתגבר. יכול להיות שאני לא מספיק רגישה, יכול להיות שאני לא מספיק עדינה בצורת ההתבטאות שלי, יכול להיות שלא לקחתי בחשבון שהוא עצבני, שהוא עייף, שהוא מתוסכל, 1001 סיבות. הכחשה הזאת ליוותה אותי עד המקלט. אני זוכרת שאני התעוררתי למחרת בבוקר במקלט, הסתכלתי סביב, הייתה לי שיחה עם אחת העובדות במקלט, ואמרה לי, את אישה מוכה וכולי. הסתכלתי עליה ואמרתי לה, אני לא אישה מוכה. ברגע שקיבלתי את הגט, הדבר הראשון שעשיתי זה רצתי לבית העלמין בצבאי, קריית שאול, והרגעתי שאני צריכה להיפרד מאבא. אם אבא היה בחיים, אני בחיים לא הייתי מתחתנת כמו שהתחתנתי, ולא הייתי מגיעה לאן שהגעתי. היום, כשאני מגדלת 3 ילדים לבד, בעצם אין להם אבא. אני יכולה לומר שמצבי יותר טוב ממצבם, כי לי היה אבא נהדר, נפלא, גיבור, אבא שמת, אבא שמת על הגנת המולדת, אבא שזכור לטוב, כמעט מיתוס, ויש לי רק דברים טובים לומר עליו. בעוד שלהם יש אבא שהוא חי, אבא פגע באמא, בגלל אבא אין להם היום משפחה, במובן הקלאסי, וזה גם אבא שלא מתפקד כאבא. רוננה וטל פנו בתלונות למשטרה על אלימות מצד בני זוגן, תלונות שלא תמיד התקבלו באהדה ובעזרה. כאשר מגיעה המתלוננת למשטרה, תפקידה של המשטרה הוא כמובן לבחון את תלונותיה. אבל במידה ורואים שהטענה היא טענת אמת, תפקידה של המשטרה במקרה הזה הוא ביסוס הראיות נגדו, אשר תובלנה בסופו של דבר לתיק שמבחינה משפטית יוכל להוביל להרשעה. אני חושבת שקודם כל צריך להחמיר את הענישה בצורה משמעותית. ענישה הרבה יותר חמורה, ולא רק ענישה כלפי הגורם האלים, אלא גם תמיכה בקורבן. טל רבינוביץ' ודוקטור עודד סושר כתבו ספרים על נושא האלימות במשפחה, במטרה להעלות את המודעות להתמודדות עם הבעיה. המסר החברתי, להעביר לכל אישה שנמצאת עכשיו בקשר אלים, במערכת של זוגיות אלימה, שקשר אלים לא מוביל לשום מקום טוב. צריך לעזוב אחרי הסתירה הראשונה. אם אפשר לפני זה, עוד יותר טוב. עדיף הלא נודע, עם 3 ילדים קטנים, מאשר להישאר בבית שבו את מוכה ומושפלת, שבו את לא מסוגלת להגן על עצמך, את גם לא יכולה להגן על הילדים שלך. ברגע שאישה חווה אלימות ונשארת באותו מקום, היא בעצם יוצרת תקדים לכך שאפשר להכות אותה, והיא נשארת. מה היית אומרת לאישה שחווה פעם ראשונה אלימות? לקום וללכת.